בסדר. עדיף גבר או ילד. ילד? אבל אתה, היו אומרים אצלנו, אנחנו שני, לא יודעים לנו להסתכל על זה אפילו ששופכים. היו אומרים, אל תסתכלו במה ששופכים. טוב, כבודו, יאללה. אבדה. הוא יגיע. יש עוד שניים צריכים להגיע. אין, אני שוחק אותם. וואי, 29, 28. שנת הלידה שלי, תברי שדה. זה רק הפרק הראשון, לא? לא, זה לא פרק, כמה פסוקים. בוא תגמור את כל הפרק. טוב. כפי שאתם יודעים, שיר השירים קוראים אותו בדרך כלל מפורים עד פסח. גם בערב שבת. גם בערב שבת קוראים את שיר השירים מפורים עד פסח או לפני ערבית של ליל שבת. אנחנו פה, אני נהגתי בכוונה שנקרא את זה כל השנה. יש לזה מצווה גדולה. בחוץ לארץ האנשים כולם היו מתפללים אצלנו ולא. פה בארץ המצב השתנה. אז אני אמרתי, עדיף שבאמת יקראו את זה, כי יש לזה מעלה גדולה. והעניין שלו עוד רבע שעה, 20 דקות קריאה, זה לא מפריע לאיש. ולכן חשוב מאוד מאוד שבאמת נקרא ואנחנו קוראים. יש לנו מנהג מאוד יפה, יהודלו, שקוראים בשבתות שבין פסח בין פורים לבין פסח, קוראים את שיר השירים בתרגום של רבי יונתן בן עוזיאל, ואת התרגום מתרגמים שוב לערבית. ויש לזה מנגינה מיוחדת. ואנחנו נתחיל לקרוא. לכן בהתחלה לשם חודקוצה בריחו גם בזה, אומרים, לעזוב את העניין, ואז כל הקהל מתחיל שיר השירים אשר לשלמה. הניצנים. לא, זה בסדר, זה התחלה. הניצנים נלו בארץ, היתזמים, הגיע בכל התור נשמע בארצנו. עכשיו כל הקהל, שיר השירים אשר לשלמה. עד כאן, זה הקהל. עכשיו אחד המתפללים שיש לו קול ויודע, הוא מתמצא, אז הוא מתחיל לקרוא את הדברים בארמית. עכשיו זה מתחיל כבר במנגינה גבוהה בתושבחן, שירים ותושבחן, זה שירות ותשבחות, כן? זה אמר שלמה נביאה, ואני אגיד את זה קצת בקול. שירים ותושבחן, די אמר שלמה נביאה, מלכת ישראל, ברוח נבואה, חותם ריבון, כל העלמה, אדוני. עשרתי שירתה, התאמרו בעלמה, עדין, שירה עדין, משבח מן כל ליון. שירתה כמה הייתה,
בכלי חובתי, ואתה יומא דשבתא, והגינה אלוהי פתח קומי ואמר מזמור שיר ליומא דשבחה. יומא דשבתא. אבל יש פה הרבה טעויות, כן. העין בפתח, וזה לא נכון, זה לפעמים. לא הסתכל על טוב, אז אתה לא שתקתי, לא דיברתי. אתה משה בלשון. מה? רק סקיץ בעוד אני אשם. טוב. צריך להיות, הנה כתוב תשבתה. כן, אמרת תשבתך בסוף אמרת. שבך אתה אמרת. סליחה, אז זה טעות שלי. ואמר משה ליומא דשבתא, שירתה תלייתה, אמר משה בני ישראל בזמן דבזה לאון מראה עלמא ית ימה דסוף פתחו כולאון ואמרו כחדה שירתה דכדין כתיב וכן שבח משה ובני ישראל. לא, חיה, נחמת. לנו אין? חסר לכם דף. חסר לנו דף. הוא בסדר. שירתה תליתה אמרו בנו ידי ישראל בזמן דתיבת לאון בעירה דמיה דכדין כתיב וכן שבח ישראל שירתה רבעה אמר משה נביאה כדתה זמני למבטר מן העלמא והוכח בה יתעמה בית ישראל דכדין כתיב עציתו שמיה במליל שירתה חמישה אמר יהושע בר נון כדגה כרבה בגבעון וכמולי שמשה בשערה תלתין לשת שעין ופסקו מלממר שירתה פתחו מאהו ואמר שירתה דכדין כתיב וכן ישבע יהושע קודם אדוני שירתה שתיתה אמרו ברך ודבורה ביומא דמסר אדוני ית ישרה ית משירייתי ית בנוי לישראל דכדין כתיב ושבחה דבורה וברך בר אבינועם שירתה שביעה אמרה חנה בזמן דתיבת לה בר מן קודם אדוני דכדין כתיב
וסולעת חנה במבואה ואמרת שירתה תמנייתה עמד דוד מלכה לישראל על כל ניסיית עבד לאדוני ותקום ואמר שירתה דכדין כתיב ושבע דוד במבואה קודם אדוני שירתה תשיעה אמר שלמה מלכה לישראל ברוח חודשה קודם ריבון כל העלמה אדוני ושירתה אסירתה עתידין לממד ונגלותה בעיתן דבחון מגלותה דכדין כתיב ומפרש על ידועי לישעיה נביאה דכדין כתיב שירה דין יהא לכל לחדווה כלילית חדשות הגה לפסחה וחדוות ליבה כעמה יזירין להתחזה קודם אדוני תהילת תמנין בישתה במיני זמר וחל טבלה למעט לתורה אדוני ולמפלח קודם לאדוני תקיפה לישראל. עכשיו התרגום בלשון ערבית. זה מפריע לי כשאני קורא דבר, ואני רואה שזה טעויות כמה. אבל בשביל יוסף... מתי קוראים את ה... לא, עוד כמו עשיתי בכלל. מתי קוראים את זה? את זה קוראים... אני אף פעם לא שמעתי את זה. מה, לא קוראים? אצלכם לא קוראים? לא שמעת? אנחנו התחלנו השבת. מתי שירים קטן לא קוראים את זה ב... לא, התחלנו השבת כבר. כל שבת... לא, קוראים של השירים. לא, של השירים כזה, כמו שאני קראתי, קוראים אחרי ביום שבת, בימי שבתות, אחרי הצהריים, לפני מנחה. שעתיים וחצי, תלוי בערך, שעתיים וחצי. לפני מנחה. כן, לפני מנחה יושבים וקוראים, ואז כל אחד קורא פסוק, ואחר כך הוא קורא את התרגום של זה, וכשמגיע פסוק משיר השירים, אז כל הקהל קורא וכן הלאה, אז השני קוראים. עכשיו ביום, בחג הפסח עצמו, בדרך כלל מסיימים את כל השירים בארבע שבתות, מחכים את זה לארבע שבתות, ובחג השבוע, פסח, בעזרת השם, חוזרים על זה עוד פעם. ביום הראשון של פסח קוראים חלק, בשבת של חול המועד פסח חלק, ובשבעי של פסח את החלק האחרון. זאת אומרת, חוזרים על זה פעמיים. אבל בעיה, אם לא הספיקו זה, אז אפשר לחלק את כל השירים מהשבת הזו שעברה עד שביעי של פסח. קוראים רק כל שבוע של השירים רגיל, זה לא שמות. שיהיה מפה אצלנו, אנחנו כל שנה קוראים. כל שנה. עכשיו בערבית. جمجدو تسبيح الذي قال شلومو أنبي سلطان إسرائيل أبروح النبوة
السبحة قالوا في الدنيا دي السبحة دي مشكورة من كلهم السبحة الأولانية قال آدم في وقت الدي وصفح له الذنوب وجمع السجود الرقاني افتح فمه وقال تمجيد وتسبح لنار السام السبحة الثانية السبحة الثانية السبحة الثانية תוריד את הטון. אני חשבתי שיש לי תל אביב כשאני מעלה. טוב. السبحة الثانية قال موسى مع أولاد إسرائيل في وقت الذي مزق لهم سيد العالم بحار القلزم فتحوا كل مخال وجميع السبحة الذي عندها مكتوب فالحين سبح موسى أولاد إسرائيل السبحة السبحة תקרא אותה. מה זה חשוב תקראנו? אני אקרא שתיים ואחרי זה נתחיל לתת לחבר'ה קצת איתך, בסדר? זה נרגע. השמחה תעלתה לא, אל תעשי את הירידה הזאת. לא יפה. אני גם מצוין. השמחה תעלתה قال أولاد إسرائيل فوقت الدعوة لهم بالماء الدعاية مكتوب فالحين سباح إسرائيل السبحة قال موسى ان جوقت الافتراض من العالم وعد فيها قوم بيت اسرائيل לא, אל תעשי את זה. אז אל תעשי את זה, זה מאוד לא יפה. אז כיפש. איפה זה? אני גם צריך ללמוד. לא, לא, אל תעשי את זה, יש לך את זה, אתה עושה את זה. תמיד זה לא מוצא חן בעיניי. אני מצטער, חסר. السبحة الرابعة אתם רואים, שמים לב, יש אחת שאני מעריך, כי אי אפשר, זה ארוך. אם אתה כל סבחה, כל שירה, אתה מעריך, זה קצת מעיף את הכלל, לכן, אחת אתה מעריך, אחת אתה מעריך פחות, אחת אתה מקצר. הוא בא עוד פעם, קצר, תאריך, תקצר, תאריך, קצת בינוני, זה מתגוון, לבטל, תמידו את זה. עכשיו יש עוד סיבה, במקרה כמו שלי, צרוד, אז קשה לי, ראיתם, שמעתם שאיך אני הפסקתי כמה פעמיים שלוש בשביל הדבר הזה. פעם לא הייתי מפסיק, פעם הייתי קורא ואפילו הייתי עוד נשימה. אבל עכשיו לא, כשאין נשימה לאדם, ויש לו קול נעים, הוא יודע, אז הוא יכול לעשות את זה קצר, לא חייב לעשות את
יוסף. שמחה חמסה قال يوشع ودنون حين اتحرم محابا في جيرون ووقفوا له الساس والأكمر 36 ساعة 36 ساعة وقتهم لا يقولوا سبحة تحفموا وقال السمحة זה הרדות, ואני? לא, זה צ'ונסית. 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 זה צ'ונסי, זה לא טרבלסיס. العيدة مكتوب אל תמשוך العيدة. العيدة مكتوب فالحين سباح سباح يوشع قدام זה כופתת. אולי תקרא את היעקב שלי. אני לא מכיר, זה פעם ראשונה, האמת שזה קשה. יודעים, נו. סבחה סתה. סבחה סתה. סבחה. סבחה. סבחה סתה. قالوا برق ودبورا فين هذا الدين ביום. في نهار الدين مكان الله مكان الله مكان الله مكان الله השם נתן ביד מי זה في نهار الدين مكان الله سيسرى وسات في يد ولاد إسرائيل العيدة مكتوب العيدة مكتوب سبحة دبورا وبراء والبابلون يفتعود حد تلخى أمت السبحة السبعة قالتها حنان في وقت الدي وطالا ولد من قدام الله ايش غني كدا ولد من قدام الله عندي تنشف عمود شابه יש למישהו? איך אתה חדה יצלת זה לא מכובד. זה דו-צדדי אצלנו. נראה לי זה אף טיפוס, זה צילמת. العيدة مكتوب وصلات حنا بني بواب يلا سبحان 8 جميع العجوبات تجعلوا الله تعظم وكسبحة العيدة مكتوب وسبح بيت قدام صفحات شلومو سلطان إسرائيل بروح القدس بروح القدس قدم سجميل على الله وسبحان الشرع
بعدين تمشي ومبين على يدين يشعيا النبي الديعي وده مكتوب صفحات يكون لكم للفرح تبقى فين عربي؟ كم فين دو؟ فين ما لو جايبه الفرق تتلا فين تميني كانوا ليه تقديم قليل تكدير عرض الفسح حق لبيت وفرحة القلب ومن فرحات الكليب كلكم الدين ماشيين لتروا قدام علينا الله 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 لا الله لا مريض خليك مريض بالقلب في العام يعني بيتنا بذنوم قلنا بيخس عود وحس عود ويخس عود اللي دخلوا الجبل ها؟ اللي دخلوا في جبل الله تلقيخ اللي دخلوا في جبل الله واللي عبدوا خدام الله ليلي صايل איך עכשיו? אמר שלמה נביאה אמר שלמה נביאה בריך שמיעת אדוני בריך שמיעת אדוני תהיה לה כן, הקול שאמרת אותו זה בסוף, זה הקול של סוף בסוף. אז איך באמצע? באמצע זה אתה כמו פסיק, נקודה או משהו כזה, שאתה נותן הפסקה קלה. אתה אומר, אמר שלמה נביאה, ברך שמד אדוני, דיאבלנו ראיתה על ידוי דמשה ספרה רבה, כי תיברתי לוחן הבניה, ושיטה סדרי משנה. ותלמודה בגרסה, תמשיך. והבה מתמלל עימן אפין באפין, תקבר דנשיק לחברי מן סגיות חיבתה. החלק האחרון תמיד כולם אומרים, כן? עכשיו גם בשיר השירים יש באמצע מקומות שמעריכים הרבה, איזה טעם. זה מסומן, זה מסומן. מסומן, כן. אחר כך נראה את זה, לא עכשיו, בערבית. חש אולי קשה לכם הערבית עכשיו, לפחות נלמד את הארמית. אם תדעו את הארמית, יהיה קל יותר הערבית, נכון? או שיוסי יקרא את הערבית. ערבית יותר קשה. ערבית יותר קשה מערבית. זהו, בשבילכם קשה, אני שמתי לב. חשבתי שאתה יודע ערבית טוב, אני רואה שאתה לא מתמצא. לא, אני יודע דווקא ערבית. قال شلومو النبي مبارك سم الله الذي أعطانا الشريعة على يد موسى الكاتب الكبير مكتوب على زوز وأحجوار وست
צפון משנה وخرايا من أرس وكان يتكلم معنا سافة كرجول اللي يبوس صاحبه من كتلة المحبة اللي حبلنا أكتر من לכל ניסה חובותה לא, אתה סתם שאין סיבה. לא סומן אלא. איפה שתקודם, שם התחילה. חובותה ועבד ועמך בית ישראל זהו, קצר. כל עמי היד ישמעו יבוטח ותבטח זכיה ושמח קדישה אשתמה בכל העם דאבה בחיוב שחרבותה דהבה מתרבה על רישי מלכין וחנין ובגין כן רחימו צדיק היה למהר בתר אורח טובה מושכן יחריך לרוץ בידי כאן נפקו עמה לבית ישראל אל תלך סתם בית ישראל ממצרים אהבת ואת מדברה שכינת מרי עלמה כאן דמיון בעמודה דעננה ביממה ובעמודה דשתה בליליה אמרו צדיקי דרה ריבו כל עלמה נגידה בדרה ונראיתי בתרורה טובח וקריב יתה בשפולה דתורה דסיני ואבלן יתוריתה מבית גזנף דברקעה ונכדי ונברח בעשירין ותירין הטבן דמכתבה בעול ולי דחילין יתיון ולחמיה אלותך ונאמרים מבטלתו ונעממיה וכל צדיקי הדעדין דיתקן כל המיות שחורה לי ונבע לא ירושלים שהולכת בקהילות שלמה עליי אתה מדלג, אני שלא צריך ללמוד. תגיד לי, מאיך לקחתי? זה מה שהקלטנו. איך? מה שמוקלט אצלי. בספר. זה בלי הגות. זה 5 גיל. בטח יש פה שיעור, זה לא רק ככה. כאן עבדו בית ישראל יתגלה
התקדרו הפאון כבנוי דחוש דשריין במשכנה כדר וחד תבו בתיופתא יש למעלה סימן, זה מערכם. זה ממשיך. וחתהו בתיופתא תאריך עכשיו וכתבו בתיופתא וישתבק להון שנא זיו יקר הפאון כמלאך היה על דעבדו יריעתה למשכנה ושרת בנאון שכינתה עד אדוני ומשה רבאון סליק לבקיעה ועד שהפאון אל תאורי שני שעות ששרת השמש בלבי נאורי ימי גלי אמרת כן ישתד ישראל אמרת כן ישתד ישראל לא שם בלת לי לא לא אמרת כן ישתד ישראל כל קובע במעלה תבזון יתים על דיאנה כדרתה מן נכון על דאבי על דאבתית כעובד יכול וסגידת לשמשה ושירה דין ושקרה אינון גאה מולס תקפת כופו גזד אדוני עלי ולפוני למפלחת ותכון ולעליך בנימוס תכון ולמראה על גם אני התבגרתי. זה קשה, אתה פעם ראשונה דעו אלוהים לפלחית ולזלת בנימוסי ולעזת בכל בעד אגיד שכחתי את המפתחות בסוויץ', דלוק וסללנו את האוטו. שעה אפילו שכונה מנסה לפנות שעה. בשם המוסרים הגעתי. אפילו עבירת נורא עשיתי, אפילו תמיד צריכים. הוא יצא לדעת איתו רק את ה... כן, אבל אני אמרתי עכשיו, כיוון שאני ראיתי שלכולם אולי קשה. שוברים את השאלה. אני חייב לתת לי, אני חייב לתת קודם כל עם הערמית. וכשזה ייכנס, אז יקל יותר להיכנס לערבית. אבל אם תפתח חלון, יש עכשיו זה. עכשיו שעובר טוב. יש רוח טובה עכשיו בחוץ. יש רוח האנשים של ההקלטה. לא, אבל אי אפשר. לא תקפא בה. תגיד לי. בואנה, יוסף, אתה יודע איך מדליקים? בטח. לא, אתה לא יודע, כמו בשבת לא יודע. אמרו לי מה הטעות שלי. רגע, והקריאה של שיר השירים זה רגילה? מה? בעברית זה רגילה? שעמוס נבי סתם. שאל, מה אכפת לי? לפרש פרצ'ז מן עלם אנחנו פסוק ז'. פסוק ז'. כן, אגיד לי שעבר את זה. איך תרביץ בצהריים שלה. לא, זה שבת רגילה. כולם קוראים תכף. את ריחה אגיד לי לא,
אהבה נפשי, חכה חיים, הוא אומר שלא. לא. תצא מהמגילה. זה המגילה של פסח. זה מגינה מיוחדת של חיים. לא שלי, של משפחת נחום. של משפחת נחום. אבא שלי זכרו כמה הבטיחות שלא ישכח אותם עוד פעם. חסן לסגור. אה? חסן לסגור. אתה תשכח אותם מבטיחה. הוא כאן נמצא את האנדי של שרה. לא, כי אני צריך אותם שאני בא. אתה לא בא להתפלל כאן. בשעה שלי. טוב, אחרי ככה. פסוק, אני חוזר עוד פעם, כדאי שאתם גם תדעו, אומנם חוזר על הדברים. כמו הגיע למונש על האיחור. הגיע למונש על האיחור. הגיע לזיכוי על השעה שאנחנו פחות זכויים. בקיצור, שיר השירים נוהגים בטריפולי לקרוא אותו מפורים עד פסח, לא כל השנה. ורק מפורים עד פסח, ובפסח בכלל קוראים אותו מלא. עכשיו, פה בארץ אני נהגתי לקרוא כל הערב פסח, או ערב שבת, משום שיש לה חשיבות רבה מאוד, ואנשים פה לא מתפללים יום יום כמו בחוץ לארץ. אז אמרתי לזכות אותם יותר, זה דבר אחד. עכשיו, בין פורים לפסח היו קוראים אצלנו טיפולית כל שבת שיר השירים בתרגום רבי יונתן בן עוזיאל, והתרגום לערבית, שלו לערבית. הוא כתב את הערבית, הערבית כתב מישהו אחר. כן. יש לי הרושם שהערבית הזאת שישנה כאן, כנראה שזה מתוניסיה, יכול להיות. זה רבי חיים כהן. יכול להיות, לא בטוח. יש לי את הספר שלו. גם לי יש, אבל זה לא בטוח. אוקיי. מה, סתם קוראים את הספר? כן. סליחה, הבנתי. בטח, מה זה? זה מולין שלו. סבא רבא שלי. כן. בכל אופן, קוראים כל שבת, יש 4 שבתות בין פורים לפסח, ואז מחלקים את זה ל4 שבתות. בחג השבוע, בחג הפסח, חוזרים על זה עוד פעם. יש 3 ימים, יום הראשון של החג, שבת של חול המועד ושביעי של פסח. אז מחלקים את זה ל3. והיה אם באמת לא הספיקו אנשים מסיבה כלשהי לקרוא את זה, לחלק את זה ל4 שבתות שלפני פסח, אז מחלקים את זה מהשבת הזו שעברה עד שביעי של פסח. זאת אומרת, קוראים פחות פשוט מכל שבת. אבל כך נוהגים לקרוא אצלנו, ומאוד חשוב שאתם תחזירו את הרב ישנה. מאוד חשוב. עכשיו איך קוראים? הפסוק הראשון של שיר השירים קוראים את זה כולם. הניצנים אחרי זה. הניצנים מרובה, אז אחר כך שיר השירים השאלי, שלמה. בוא נעשה ותתחיל, לא בשביל הקטע פעם בדיבורים. הראשון, אם נתחיל ככה, עכשיו, תראו, כולנו נקרא שיר השירים השאלי, שלמה. אחד יקרא את התרגום. אותו אדם, אחר כך הוא יקרא גם את הערבית, את התרגום לערבית. ואם האדם נניח קשה לו, אז יכול להיות שמישהו אחר יקרא את הערבית. לחובה שהוא יקרא את הכל, אם קשה לו, או אינו יודע ערבית, למשל, כמו היום. הרבה אנשים לא יודעים ערבית, אבל יש אנשים מבוגרים שהם רגילים לערבית, אז עדיף שהוא יקרא, כי זה יותר יפה לשמוע את זה, לא בצורה של העברות, לא בלי הבנה, בלי משמעות. הבנתם? בואו נתחיל. הניצנים. רגע. רגע, מה זה שוף ומה זה ערבית ומה זה ארמית עכשיו? בואו מסתור עכשיו בעניין ארמית. ארמית. רגע, ההתחלה יש פה 10 תשבחות, והוא מבין כל אחת ואחת. כל תחילת תשבחת מעריכים. כל תחילה מעריכים. ועושים סוף פסוק. מעריכים, סוף פסוק. וכן על 10 תשבחות כאלה. אז בואו כולם נתחיל. 3, 4. הניצנים מאור הארץ, את הזמיר הגיע, וכל הטוב נשמע בארצנו. אבל זה יורד. בארצנו. לפעמים כדאי לקצה בשביל הכלל. מבין?
טוב, מה אתה אומר? שיר. נתחיל עוד פעם. הניצנים לא... הניצנים מרוב הארץ, עת הזמיר הגיע, וכל הטוב נשמע בארצנו. שיר השירים אשר לשלמה. היית צריך את זה מיותר. אבל לא מורידים ככה בשירים של זה? כשכל הקהל קורא, הוא לא קורא ככה, אלא קצר. שיר השירים אשר לשלמה. זה בשבת רגילה. גם, כאן, ככה קוראים קצר, כי אתה לא יכול, אם יש לך פה 100, 200 או 300 איש, כל אחד קורא משהו, אז יהיה... זה מתאים לסולו, לא כן, לקבוצה. זה קשור. לא, זה לא סולו, זה כולם. עכשיו סולו, שירים לתושבחה. שיר כולם, נו. הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע, וכל הטוב נשמע בארצנו. שיר השירים אשר לשלמה. שירים, שירים. תקרא. שירים ותושבחה. דאמר שלמה נביאה, מלכת ישראל ברוח נבואה, חודם ריבון כל העלמא אדוני. אסרתי שירתה, איתמרו בעלמא דין שירתי, משבח מן כל לאון. שירתה חמייתה, אמר אדם, בזמן דשתי בכלי חובתך. תקרא את הנאום, באמת. ואתה יומא דשבתה ואבינה לא יפתח פומי ואמר מזמור שיר ליומא דשבתה שירתה תנייתה אמר משה עם בני ישראל מזמן דיבז עליון מעל מעיית ימה דסוף פתחו כולאון ואמרו מה שירתם תחדה שירתם דרתן כתיב בכן שבח משה ובני ישראל תן לי את העמוד, 3. אין עמוד 3. תעבירו את העמוד. שירתה תגיתה אמרו בנוי דישראל בזמן דהתייבת לאון דרדמיה דכתן. לא, אתה לא מבין לי כנראה. לא מבין. זה אני שמתי לב. זה לפי הפסקות. תיבת דום ברדמיה ברמיים. דכתן כתיב שכך כתוב, הבנת? וכן שבח ישראל. בזמן דיבת לאום ברדמיה תכתן כתיב וכן שבח ישראל. עוד אחד. שירתה רביע
הביאה כדתה זמנלם נפטר לנפטר מן עלמה והוכח ביד המוות ישראל דרך כמתיתו שמיה זה הכוונה שאתה עשינו? יוסף, נו, עמדה. מה אומרים הזמן? שווה ככה. אני אנסה. שיר יצא חמישי. ממש ננסה. שירתה חמישה תן לזה קצת לחלצות, קצת ככה. לא לא קו. קו ישן. תעשי את זה קו ישן. סיסול, שירתה חמישה קצת סיסולים, כן. שירתה חמישה תראה, קשה לך עוד פעם. אמר יהושע בר נון כדגח כרפה בגבעון וקמו לשמשה ושערה תלתית וששעים ופסקו מלממר שירתה פתח פומה אהובה ואמר שירתה דכדך אמר שירתה ואמר שירתה דכדך ושבח יהושע כבודה שירתה שתיתה לא, סתם, תראה, אם אתה יודע להעריך, כן, אבל כשקשה לך, עדיף פחות להעריך, אז נשמע יותר יפה. שמעת? שירתה שתיתה אמרו ברק ודבורה ביומא דמסר אדוני יד סיסרא ויד משיר יתה ביד בנוי ישראל דכדין כתיב ושבת עוד אחד, אני אשמע עוד אחד, אני מבטיח בעזרת השם, עוד אחד. עוד אחד, יוסף עליון. שירתה שביעה המחנה בזמן דתיבת לבר מן קודם אדוני דכדן כתיב וסליח חנה שירתה תמנייתה בסדר. אמר דוד מלכת ישראל על כל ניסיה דבד לאדוני פתח פומך ואמר שירתה מה זה דכדין? אולי תעשי לנו קצת, מה זה דכדין? אולי תביא לי עט, תעשי לי קצת, לא לעלות פה לרדת, לא? לא, בספר של מוטיביה מורנו, אם אפשר יש לך סימן, העיגול הזה. אם אפשר בספרים שתוציאו בעזרת השם, תעשו סלסול, איפה ההפסקות? איפה ההפסקות? גדל לא ערוך יש, יש, אבל זה פשוט לא ערוך פה, זה רק גרסה. אתה לא יודע כמה שגיאות ניקוד יש. אני שותק ומתעצבן, אבל מה אני אעשה? סמוסקות. אסמאר בדיוק.
עכשיו יהיה בעזרת השם תיקונים, יהיה גם פיסוק נכון. זהו, הפיסוק יהיה. פה אין פיסוק. לא אין פיסוק, אנחנו יכולים איפה לעצור. הרבה דברים לא נכונים, אבל טוב, זה מה שהיה, מה שיש, הוא הוציא להם מה שיש, לא, הוא לא עושה. תראה, זה קודם כל הוקלד. איך? זה הוקלד. חשבת להקליט את זה? לא, שאלתי למי שיש תקליט, לא פתאום נקליט, זה מוקלד הכל. זה לשמור את העצמאות. הוא בחר הזמן, לא, זה המון כסף הקלדה פה. הקלדה פה זה כמעט 3,000 שקל. איזה עבודה יש פה? בערבית להקליט זה לנקט, אתה יודע, עזוב הקלדה, לנקט. לנקט הסיום. כתוב מכתוב. מה זה מכתוב? לא, כל מיני, ראיתי הרבה דברים, נו, עזוב. הלאה, נו. גם בערבי, הרי הניקוד הערבי שונה. צ'צ'ר, איפה הם דחף? שונה, זה מה עשו לי עם היד אולי ככה. היידה. הלאה, יש. שירת תשעה אמר שלמה מלכה לישראל ברוח קודשה קודם וכל ושירתה לא, ושירתה שירתה עתידין לממד ולגלותה עדה ללכוד לגלותה דלכתיב ומפרש על ידו ישעיה נביאה דלכתיב שעדין ירחון בחדווה כליל התקדשות חגה ופסחה וחדוות ליבה מעדיש, יאללה פה אחת וחדוות ליבה כעמד אז לילי חזרה תלת זמנין ושתה במיני דמר טבלה למעל לתורה לתורה אר ולפלח קודם אדוני אתה רגיל לזה, אתה רגיל לזה תורה דסיני לא משנה, תורה או תורה? תורה. תורה? למה תורה? תורה זה מנהל, לא? זה הר סיני. תורה. איך אתה אומר לפני עשרת הדיברות? מי העמיד לשבועתנו, דתאמרו למשה רבנו בתורה דסיני, בתורה דסיני. זה לא מגיע בכלל. לא, עכשיו זה ברכה. ואין לשמועתנו זרועמונה ילבין נגלתה וכן אלוהים ליעקב תתאמרו למשה ובתורה עד שנכנסנו לזה תורת סיני, זה בשבועות עד שנכנסנו לזה למה הוא נשאר? למה הוא נשאר? שירתה בערבית ישקני מנישי כותפינו כתובים אמר שלמה נביאה יופי, לא תקרא, מה זה חשוב תקרא? בורך לא בכתרים בהלכים בהתחלה אז כבר ראשונים לא בחסימן בריך שמד אדוני בריך שמד אדוני להב לנו הייתה ידו למשה ספרה רבה למה התנועה הקטנה שאחרי הבא שווה זה התפתח אבל לתנועה קטנה זה תנועה גדולה נער לפני משה ספרה רבה את זה שאמרתי לתנועה הקטנה כבר הפרחה כי
שיבת תיאון לוחי הבניה ושיטה סדרי משנה בשיטה בגרסה והעולם מתמלא למען הפין והפין כיבד נפשך לחרב נסיעות חיבתה וחרב לשמעיה מביה ולך שמלך הגולי של תורה שלך כלילה פותח דעתך לעמך בית ישראל זהו כל עמנו היד ישמעו שמע גאותך ועזבתך ביה ושמע קדישה אשתמה בכל ערה קרבה בחיר ממשך רבותה נעמה מתרבה על רשם מלכי